חברים, מה שלומכם? מקווה שאתם בטוב. אני רוצה לשתף אתכם במשהו. אתם יודעים, כבר תקופה ארוכה שאני שובר את הראש ביני לבין עצמי, מה אני יכול לעשות כדי לתרום ולו במעט בתקופה הלא פשוטה הזו של משבר הקורונה. אתם יודעים, אחד מרגעי השיא שיש לשופטי כדורגל הוא לשפוט את גמר גביע המדינה. הזכות הזו נפלה בחלקי פעם אחת במהלך הקריירה, כאשר שפטתי את הגמר בעונת המשחקים 2017-2018 בין בית"ר ירושלים להפועל חיפה. היום החלטתי עם עצמי שאת המדליה הזו שקיבלתי מכבוד נשיא המדינה ראובן ריבלין, אני רוצה להציע למכירה. מי שיציע את הסכום הגבוה ביותר עבור המדליה הזו, יקבל אותה. כן, כן, מה שאתם שומעים. אז כל מה שאתם צריכים לעשות הוא לשלוח לי באמצעות הפייסבוק את ההצעה שלכם, וכמובן לשתף את הפוסט. באותה הזדמנות, עכשיו אני רוצה לאתגר את קפטן מכבי תל אביב, הקבוצה האלופה שירן הני, את קפטן הפועל באר שבע מיגל ויטור, מחזיקת גביע המדינה, ואת קפטן נבחרת ישראל ביברס נטחו, לעשות את אותו הדבר. ובכלל, את כל הקפטנים של קבוצות ליגת העל בכדורגל. זה הזמן שלנו לתת כמה שיותר להרבה מאוד אנשים. כל הכסף שיאסף יתרם לתוכנית הצינור של גיא לרר, שהוא והצוות שלו עושים עבודה נפלאה בתקופה הזו, ומסייעים להרבה מאוד אנשים שידם אינם משגת. אז שתמיד יהיה בצד הנותן. תודה מראש. ביי.